Han concluido que dimiten en protesta por la no renovación del Tribunal Constitucional. Los tres son Eugeni Gay y Elisa Pérez Vera, propuestos por el Partido Socialista, y Javier Delgado por el Partido Popular. Todos han presentado un escrito asegurando que han cumplido sobradamente con el mandato de 9 años establecido. ביד שפגשתי את הבנות ידעתי שיהיה פה משהו גדול, ואני יכולה להגיד שבאנו לקומה הזאת והייתה, כמו שרואים אותה עכשיו כל כך יפה, היא הייתה אפורה והיינו צריכים לדמיין מה יהיה כאן. ואחד הדברים הראשונים שאמרתי זה שאת המוקד הזה עוד יבואו לראות וללמוד איך מקימים לא רק מוקד באוכלוסייה החרדית אלא מוקד בכלל. אני לפני סיום סוגר כבר את השער, מרפא מן העניין, חומק אל תוך השיר, ועד לפני סיום שואל האם אתה נשאר, האם השיר ימנע מבעדנו להמשיך. לא עוזב את העיר, אני אומר לך עבור אף אחד, אנחנו שניים תמיד, בינינו אלוהים אחד. היה לי הכבוד והכיף הגדול להכיר אותך ולהיות במחצתך אפילו שלא היינו יותר מדי, ואני מאוד מאוד גאה בך על כל מה שעשית בקל, קריירה ארוכת שנים, לרבות הקמת מוקד מודיעין, ועל הקשר הנפלא שלך גם עם המנהלות והנציגות וגם עם הקהילה והרב וראש העיר וכל מי שמסביב. כל מה שאני מאחל לך זה שתמשיכי לעשות טריאטלונים, ותהיי ספורטאית מצטיינת, ותמשיכי לנהל ביד רמה כל מה שתבחרי לנהל, וכמובן שיהיה לך הרבה כיף בבית ועם המשפחה ובריאות, ואת מאוד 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 תחסרי לנו. Poco hay que añadir a estas imágenes, quizá darle las gracias al presidente del Tribunal Constitucional, a Pascual Sala, por habernos puesto a todos la carne de gallina. כשהלכתי אחורה ואמרתי מי זאת דנה בעצם, אז הגעתי למסקנה שמדובר באדם עם לב גדול, אדום וענק. עכשיו יקומו בטח כל הציליקנים שם בקהל ויגידו דנה, לב אדום, גדול וענק. אז כן, מתחת לכל המעטפת הזאת שנקראת דנה, יש בן אדם עם לב גדול ורחב, שתומך, מלווה, מייעץ. אחת ההצלחות שלי, שלך ושל יוסי בהובלת המחלקה הייתה בזה שהייתה לנו ערבות הדדית ופתיחות ומשובים אחד לשני, גם אם לא נעים לשמוע, ומתוכם צמחנו וגדלנו. אני מאחלת לך המון המון בהצלחה, אני בטוחה שתמשיכי לעשות חיל במקום שאת נמצאת בו. אני אוהבת אותך מאוד. מעבר לכל השכבות שאת עטופה בהן, מצאתי בעיקר אדם רגיש, אנושי, מקשיב, מבין, בעל עוצמות ויכולות אדירות, ובעיקר מצאתי חברה טובה לחיים. מאחל לך הצלחה בהמשך הדרך, ותודה רבה על כל התהליך שעברנו ביחד. אוהב ומעריך. דנה, האחת והיחידה. האמת שאני קצת לא מאמינה שזה הגיע לסוף. אני אוהבת אותך מאוד, תחסרי לי מאוד כל יום. אני מאחלת לך המון המון בהצלחה. כמו שכבר כתבתי לך, הצלחה כמו שרק את יודעת לייצר. הייתה לי הזכות והיה לי העונג לעבוד איתך במשך 5 שנים. עבדנו הרבה ביחד, החל מהרגעים שחיפשנו בהם מוקד חלופי בחולות אשקלון ועד למציאת המוקד המודיעין עילית שהובלת להצלחה פנומנלית. למדתי ממך הרבה, ואני מזהיר אותך שלמרות שאת עוזבת אני אסור להתקשר וללמוד ממך גם בעתיד. שיהיה לך המון בהצלחה, ואגב בדקתי את זה, יהיה לך המון בהצלחה, אני די בטוח שזה ב-DNA שלך. משתמע. כתבתי לך פעם שמצאתי את החיים שם בלב המדבר שלי. נמצאת אחורה, 2 קדימה, ממש טנגו של החיים. לימדת אותי כמעט הכל. אני חושבת שאת סמל נשיות, עוצמה, תבונה, רגישות, והמון המון אישיות ובעיקר חברות. אני מאחלת לך הצלחה גדולה בכל שתבחרי לעשות, ואני בטוחה שגם תצליחי. ושתמיד תמיד תמיד תהיי חלק מהחיים שלי. אוהבת אותך המון. הייתה את הזכות לעבוד איתך ביחד, זו באמת זכות גדולה מאוד, כי למדתי ממך המון.
ומעבר להכל אנחנו הרי לא נפרדות, כי יש לי חברה מאוד מאוד טובה. אז שיהיה לך בהצלחה. התחלנו ככה בהתחלה בצוות הדרכה, והמשכנו אחר כך בתור ממשק מאוד מאוד צמוד. שיהיה לך כיף, שיהיה לך טוב, אני בטוחה שהמקום שתגיעי אליו יהיה מאושר על הבחירה בך. רוצים לאחל לך הצלחה רבה בהמשך דרכך החדשה. שלום דהנה, יהיה לך בהצלחה. אומנם אני הכרתי אותך קצת, אבל יהיה לך בהצלחה שמעדיפים. תודה רבה, היית מקסימה, בהצלחה בעבודה החדשה. Noticia, pero no solo por la indignidad de lo que hicieron con Batasuna Bildu, sino por la dimisión de... בשבילי קל כבר לא תהיה אותו דבר. מהרגע שנכנסתי למשרד של משה ואת היית שם, למרות שאת אומרת שלא ראיתי אותך, בהחלט ראיתי, ומשם כל השאר זה היסטוריה. עכשיו שאת עוזבת והולכת לדרכך חדשה, אני רק אאחל לך המון המון בהצלחה. שיהיה לך בהצלחה בעבודה החדשה. לדנה באהבה שתכירי הרבה עובדים חדשים בעבודה. תמיד תהיי במקום הראשון, אוהבים אותך, אמא ואבא. בהצלחה! כוכבים נופלים מחוץ לחלוננו עכשיו, כל אחד רוצה לרוץ ולנסות